סייעתא דשמיא עכשיו, משל קצר מרבי נחמן מברסלב על עניין פסח, פסח בפתח ואין מתח, השתבח שמו לעד. בטח אין מתח, אנחנו לא בבית בניקיונות, קעדה כזאת איזה מתח יהיה. האישה באמת. דבר תורה קצר לפסח, רבי נחמן סיפר שפעם היה שתי חברים, יהודי וגרמני, זה היה לפני השואה, היהודים והגרמנים, היו חיים ביחד בחוץ לארץ. שתיהם היו מתפרנסים מקיבוץ נדבות. זה לא חדש העניין של קיבוץ נדבות, עוד בתורה כתוב, כי לא יחדל לביון מקרב הארץ. בורא העולם שם דברים כאלה בכל הדורות. הם היו ביחד, אוספים צדקה, יושבים ליד הבתי כנסת, היהודי היה אוסף. היהודי היה אוסף, הגרמני היה שותק, שלא יעלו עליו שהוא גוי, לא יודע לדבר. ליד הכנסיות, הגוי אוסף, היהודי מצטנף, ומתחלקים, 50-50. יום אחד לפני פסח, היהודי אמר לגרמני, תשמע, עוד מעט מגיע חג הפסח הקדוש הבא עלינו לטובה, זה חג של משפחות. יהיה קשה לבן אדם לקחת את שתינו ביחד. אתה יודע, זה בן פורת יוסף, 20 איש ביחד, הדודים, הסבים, בטח אחד ייקח אותי, אחד ייקח אותך. נחכה מחוץ לבית כנסת.